מצרים ויעקב, משה, אהרון, דוד, שלמה, הוא, יבנה, עד, רוב, ראובן, בן, רועי, ברוך, שלמה, אחינו, בעזרת השם, רפואה שלמה, סליחה, בלו, פרנסה, תורה, רפואה שלמה, בעזרת השם, ברכן, לא זוהי, כי חוסנו, חושבים, ונחם, נכון, יחד, משה, למי, בעזרת השם, מכבד, אב, סרטום, לא, ניסים, בן, לא, ראובן, אגיר, בעזרת השם, בזכר, וכן נעצור ונאמר, אמן. ניסים ונפלאות, כל אחד בעזרת השם, הגרום לי תשובה בזה. מוזיקה!